איך יודעים בכלל? אין לנו הקלטות, מאיפה אנחנו יודעים איך הם הגו? זאת שאלה, כמו שאומרים, שאלת מיליון הדולר, אבל ננסה לתת את תשובת מיליון הדולר. העניין הוא ככה, מה שמשותף לכל העדות, הרי העברית אומנם, לא הייתה מדוברת במשך הרבה מאוד שנים, אנחנו יודעים ש-1700 שנה היא לא הייתה שפה מדוברת, אבל היא הייתה שפה שהתפללו בה וקראו בה בתורה, אז גם, אני לא מדבר על זה שכתבו בה ספרות עצומה, אבל היא כל הזמן נשמעה. הילד לא פנה לאימא שלו בעברית, אבל בבית הכנסת הוא את קריאת שמה הוא אמר בעברית, ואת קריאת התורה קראו בעברית. אז יש מסורת בלתי פוסקת, החל מ... אני לא יודע ממתי נתחיל, מעזרא הסופר נתחיל. אם יש מסורת בלי שום ספק, שכמובן היו בה תקלות מסוימות בכל מיני מקומות. אז אם אני רואה למשל שאת הפתח, כל העדות בלי יוצא מן הכלל, אני לא יודע אפילו יוצא מן הכלל אחד לזה, כל העדות, סוף יש, סוף אין את זה כמה עדות יש לנו? 70 עדות בערך? כן, אבל בוודאי, אבל מה, 10, 20, לא יודע איך, איך ניקח את זה. כולם הוגים את זה אה. משמע שרגעו את זה, אז אה, אין, אני לא צריך לחפש יותר מזה. לא כמובן, הכלטות. יש לי עוד, יש עוד, תכף נדבר שיש עוד עדויות, אבל זה, נקודת המוצא צריכה להיות זו. מה שמשותף לכולם, אין לי ספק ואני לא צריך לחפש יותר. אם קיבוץ או שורו, כולם הוגים או, המילה כולם פה נגיד 99%, אחוז, אז זה היה או. אם חיריק כולם הוגים אי, זה היה אי, אין לנו ספק. אז בעצם הספקות הן רק בקמץ פת... קמץ לעומת פתח. שוב, הפתח עצמו אין ספק, הספק הוא איך היה הקמץ, ו... ונניח היחס בין הסגול לצרם. אז עכשיו את זה, קודם כל, אנחנו, יש לנו אה, כמה עדות שבכל זאת אה, משמרות משהו דומה. אמרנו קודם שהפרסים, הוגים קמץ או, אז נכון שיש לשער שהם הושפעו מהפרסית שיש בה או ה... האו. ה... כן, שיש בה <אז> <או> הזאת, כן, <אז> אבל, אבל זה לא יכול להיות מקרי, כן? <אז> וזה שהתימנים הוגים קמץ... או, זאת אומרת, קרוב מאוד לאו, אז זה גם מראה שזה משהו בכיוון הזה בין... עכשיו, זה לא יכול להיות או ממש, מפני שלאו יש תנועה אחרת, יש החולה. אז סביר שזה משהו בין אה לאו. עכשיו, יש לנו גם ראשוני המדקדקים, יש למשל, היה מדקדק אחד במאה, נדמה לי, חי במאה העשירית, כתב על זה אילן אלדרר, שנקרא הוריית הקורא, והוא מנסה שם באמצעים, ה, אם מותר להגיד ככה, הפרימיטיביים שהיו בידו, לא הייתה הקלטה, להורות לקורא איך צריך להגות... וואו. את... כן, כן. זה כמו להסביר ו... לעיוור <laughs> צבעים. משהו <laughs> כזה, אבל ההבדל הוא שאם הוא עיוור מלידה, אז זה לא יעזור שום דבר. <laughs> אם הוא לא עיוור מלידה, זה כן יכול לעזור לו. עכשיו, אותו דבר, פה הוא מסביר למישהו שכן הוגה, שכן קצת מדבר, <laughs> ואז הוא אומר לו, אז למשל, עכשיו, גם השם... קמץ, למשל מראה על משהו שאתה מכווץ לקמץ את הפה, משהו כזה, אור, אור, כן? אז זה גם כן מוכיח. אז זאת אומרת, אז יש לנו, וכמובן, יש לנו גם תעתיקים של העברית, יש לנו התעתיק הקדום של מה שנקרא ההקספלה היוונים. מה זה תעתיק? רק נגיד. תעתיק פירושו שאתה כותב שפה כלשהי, אבל באותיות... אחרות ממה שרגילים לכתוב את השפה הזאת, כן? זאת אומרת, אם אני אכתוב את המילה ברוך באותיות, מה שאנחנו קוראים אנגליות, אבל זה לא אנגליות, באותיות לטיניות, אני אכתוב B-A-R-U-C-H, אז כתבתי את המילה ברוך בתעתיק. כמו לקלינטון כן. שלום חבר, כתבו לו את זה בתעתיק באותיות אנגליות. אני מניח, כן, כן, <laughs> או, או כל, כל נואם אחר שבא כן. ורוצה להראות שהוא יודע כמה mm -hmm. מילים בעברית. כן, זה נקרא תעתיק. אז יש לנו משנת שוב, אני לא יודע אם זה בדיוק הולך. לפי התוכנית, אבל זה יכול לעניין. את זה. ש... יש לנו דבר מאוד מעניין, יש חיבור שאדם כנראה הייתה לו שאיפה מאוד גרנדיוזית בשנת 200 לספירה, הוא כתב חיבור בשישה טורים אה, מקבילים זה לזה, כאילו סינאופטיים כאלה. הטור האחד זה העברית באותיות עבריות. אז זה קצת פחות מעניין אותנו, כי אנחנו יודעים <שיר> את העברית. <שיר> עכשיו, הטור השני הוא המעניין ביותר, כי שם הוא ניסה לכתוב את העברית באותיות יווניות, כפי שהוא שמע אותן. עכשיו, מה טוב יותר האותיות היווניות מהאותיות העבריות? שיש בהן, יש ייצוג לתנועות. בעברית הרי אין ייצוג לתנועות, אנחנו <שיר> אולי עוד <שיר> <להיות שיר> נדבר <שיר> על זה, <שיר> בגלל <שיר> זה יש ניקוד. <שיר> שם לא, אז אם כתוב שם אלפא, אני יודע שזה אה. פחות או יותר. אם כתוב uh, אפסילון היווני, אז זה אה. אם כתוב... אז הנה, אז יש לנו עדות, שוב, עם כל הבעייתיות של איך בדיוק הגו אז את היוונית, ואי אפשר אף פעם להריק שפה אחת לשפה אחרת, אז יש לנו עדות איך הגו אז את השפה במקום הזה, כי גם יכול להיות שהיו מקומות שונים בארץ ישראל, כפי שכבר אמרנו. אז יש למשל גם זה. אז זה משמש לנו גם. אחר כך יש לנו את ה... תרגום השבעים. עכשיו, כמובן, תרגום השבעים הוא תרגום ליוונית. אז מה שהוא תרגם לא עוזר לנו. אבל את השמות, כן, אם יש לי שם כמו יצחק, או יעקב, Abraham. או ירעם, כן. ירעם, ירעם לא, לא. לא <laughs> פועל. על... כן. המילה ירעם הייתה, אבל אותה הוא לא יתרגם. כן. כן. הוא לא יתעתק, אלא לא הוא יתרגם. אז, אז שוב, אז הנה, את השמות, אנחנו יכולים לראות איך הם כתבו את זה ביוונית. וזה מקור מאוד חשוב. כמובן, צריך להתייחס אליו מאוד מאוד מאוד, מאוד בזהירות. צריך לדעת, שוב, איך בדיוק נשמעה היוונית, וגם לא היו להם, למשל, כשנגיע אל היצורים, הרי לא היו להם יצורים גרוניים. אז איך הם תעתקו אותם וכולי, וזה לא בדיוק הנושא שלנו, אני מניח, אבל... אז אני רק אומר, גם עדויות כאלה משמשות לנו. אז כך שאפשר להגיד שבסך הכל, מכל העדויות שהזכרתי כאן, יש לנו מושג די טוב איך התברנים הגו את התנועות שלהם. זה כמעט ללא ספק, אפשר להגיד.